עסיק. לך אחורה קצת. תעשה סיבוב ותעמוד שם. עסיק. חדלה טובה. Así. לא, תן לה לעמוד. תן לה לעמוד שהוא שופט אותך. תחיל טיפ טיפולת שחרור. ותשאיר מתוח אבל. עשי. Daniel, you're that boy to go for more. You're going to go for more. You're going to Así. אתה עצבני לאללה, תהיה ברגוע, אתה מושך כל הזמן זהו, תן לה, עזוב, היא עומדת טוב. מה אתה רוצה לומר? אל תוציא אותה מהמצב הזה. Attenzione prego, c'è urgentemente da spostare un Fiat Ducato targato Firenze Domodossola 669 York Roma. Per cortesia urgentemente un Fiat Ducato da spostare targato Firenze Domodossola 669 York Roma, grazie. אני לא הייתי מהצד, אבל היא עמדה, היא עמדה. יצאת איתה עכשיו או שהלכת לסוף שם? מה? יצאת איתה או שהלכת? צריך עוד לשמוט את כל אלה, זה עוד לוקח זמן. יש לך צריך אחרי זה. אתה יכול לשים אותה בצד. בואי, יעשה. יש לך הרבה זמן אחר.